אז אנחנו בשידור חי באתר רשת טיווי, השידור הזה מועבר לכם באמצעות טכנולוגיית הפרי וי-פיי של בזק אינטרנט אלחוטי מחוץ לבית. אני עם אופיר בן שטרית פה, מה שלומך? מצוין, מה קורה? בוא נדבר קודם על, על הגרף, כן? הגרף של, שלך ושל רוני זה מאוד מאוד צמוד הולך להיות. זה מאוד מאוד צמוד, מאוד. וואלה, מעניין, אפשר לדעת. בינתיים זה הכי צמוד ביניכם, ושמה שמעניין זה אתם הכי שונות אחת מהשנייה, וזה דווקא הכי צמוד. נכון. אני חושבת שדווקא בגלל שאנחנו שונות זה כל כך צמוד, כי אתה יודע, זה שני עולמות שונים, זה אי אפשר להגיד כאילו מי יותר טוב, כי אנחנו באמת מביאות כל אחת מאיתנו משהו שונה. וזה יהיה מעניין לראות מה יקרה באמת. אוקיי, אז מה עושים במהלך השבוע? יש לך פה מצלמה, את יכולה לפנות לאנשים שאוהבים אותך? אני מאמינה שמי שאוהב יעשה את העבודה. אבל בכל מקרה, 6-50-60, טלפון, אני כבר יודעת אותו בעל פה, אבל אני אשמח שתצביעו. תודה. בהצלחה, אופיר. שלום חבר, מה שלומך? שלום חבר, מה שלומך אתה? איך היה? האמת שממש נהניתי היום. אגב, זה הצחוק, זה החיקוי של דנה, אנחנו תכף נצחק. לא, לא, זה צלם, כאילו. לא, לא, מותר. רגע, שנייה, יש לדנה צלח יום הולדת, אני מבקש לשיר לה יום הולדת, תודה. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. זה הרבה פעמים הדבר הזה, לא? כמה פעמים צריך להרים אותה עכשיו? 24. 24? 24. אני מנחה, אני לא יכול, אסור לי. ממש. יפה, כל הכבוד. מזל טוב, דנה. דנה, מזל טוב, אז את בת 24? כן, אני בת 24. ואפשר לומר שהמתנה הכי טובה שאת יכולה לקבל זה לעלות לגמר. כן, כרגע. וזה די צמוד אצלכם גם. כרגע המתנה הכי טובה שלי זה להיות מאושרת, וזה מה שעושה אותי מאושרת, ואני ממש רוצה את זה. את ממש רוצה? אז יש צופים בבית, יש לך עוד הזדמנות לפנות אליהם. אני לא אבקש מתנה ליום הולדת, כאילו. מה, כן, מי מה מתמודדים באמת? אני לא אבקש אס-אמס אחד, מתנה ליום הולדת, אחד. לא, לא אס-אמס, מי מה מתמודדים הביא לך מתנה? רודי. כן? כן, הביאה לי כיפה של נחמן. אני לא יודעת מה הפירוש, כאילו למה וזה, אבל זה מה שהביאה לי. דן הביא לי מצע מפסח שעבר. ואופיר אפילו לא התקשרה, היא שמרה שבת. אני רק רוצה, אני רק אבקש ליום הולדת שלך את החיקוי של הצחוק שלך מדן. כן, בבקשה, דן. מה? את הצחוק של דן על זה מתנה ליום הולדת, היא רוצה. גדול. אני יכולה להבין. אני ברשותך אעבור רגע ליד לינה. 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 בוא נדבר רגע על הגרף שלכם, שנייה. 21-9. 21? 9. 91-9. אני אסביר לך, תראה. אני עמדתי פה, לינה עמדה פה, והגרף של ה-91 היה מאחוריי. אז תבין לבד. הבנתי. יש לכם הימור של מי ה-9? של ניב. לא, שלי. ה-9 שלי. עוד פליטה פרוידיאנית. ניב בדרך כלל לא מאמין. וכשהוא לא מאמין שזה שלו, ה-9, זה אומר שזה שלו. לא, קודם כל, הכי גדול באמת, באמת, כי לא דיברנו על זה כבר הרבה פעמים, הכי גדול שזה יהיה של ניב ה-91. זה יהיה גדול. וואו, אתה ראית את הצחוק דפקנו על הבמה? זה יהיה גדול. אנחנו נשפחנו מרוב צחוק, ידענו שזה שלי, כאילו, היא ידעה והיא לא האמינה. אם זה נגיד של מישהו מכם, זה בטוח של מישהו מכם, זה תבוסת, זה לא היה תבוסה כזאת לעולם. תקשיב, אי אפשר נגד לינה. אי אפשר. אני אמרתי את זה 1,000 פעם, באמת. אי אפשר נגד. אתה אמרת את זה נגד הנהל ו... בסדר, אבל... פוצים קוראים, אתה יודע. אבל לא, באמת, כאילו... אולי כל הקולות של הנהל עברו אליך? איך אתה יודע? אולי כל הקולות של הנהל עברו לניב? רעיון. לא, אבל... או שלהפך, או שהם שונאים אותו עכשיו. טוב חברים, פה זה לא הולך להיות צמוד, אז בגלל שזה לא צמוד אני משחרר אתכם, אתם יכולים ללכת הביתה, ואני אקרא לפה את רודי ואת טליה לידי.
בנות הן מוזמנות לבוא לידי. ביי, בהצלחה שיהיה לכם, זה נורא צמוד, זה נורא צמוד. תצביעו לניב, תעזרו לו. מה נשמע? בסדר. גם אצלכם זה צמוד, וגם אצלך זה צמוד. כן. אז מה עושים? איך הם גורמים לכולם להצביע במהלך השבוע הזה? יש לי שבוע, אז אני אלך לכל התחנות אוטובוס, ואני אגייס ממליצים. את הולכת לתחנות אוטובוס. סתם, אני לא יודעת. איך אני לא חשבתי על זה? מי הסתכלת עליו? דנה, זה... ואני כאילו... צודקת, אני אלך לתחנות אוטובוס. אני אחל בהצלחה, עולה או לי. אני לא אשכנע אף אחד, אני פשוט... מה שצריך לקרות קורה. אוקיי. בוא נדבר על שלמה ארצי, די התאהבת בו וראו את זה גם בווידאו. כן, נכון. אני מאוהבת בו. וזה עבד מדהים, זה עבד מדהים, השיר הזה שלך שבחר. כן, אני יודעת, אמין, כן, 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 שרית, הייתה מבסוטה, היא אהבה את זה. הייתה מבסוטה, רצית להגיד. מבסוטה, כדאתה. ראיתי מבסוטה. טוב, חברים, הולך להיות לכם שבוע מאוד לא פשוט, גם המון המון עבודה, וגם המון ציפייה, כאילו, זה כזה נורא מותח, לא לחכות עכשיו שבוע לתוצאות. כן, קצת מותח. ישר הוא שם את זה עליי, לי תמיד יש את הפרצוף המפוחד, כאילו, אז לא. אנחנו צריכים להירגע, בכל זאת זו תחרות, טלוויזיה, הכל טוב, כולם פה זמרים, זה לא משנה מי יודח ומי יישאר, זה לא אגו, זה אומנות, זה הכל. אוקיי, אז בנימה אופטימית, מה יש לך לומר? התחרות היום כאילו שהסתכלנו פה על המיצועים בחדר הדיגיטלי, אמרתי את זה בביצוע של רודי, כאילו לפעמים אני שוכח פשוט שזה תוכנית טלוויזיה ושזה תחרות. היו פה חבר'ה כאילו באמת מוכשרים אחד-אחד, תותחים. ואני מנסה להתנתק מעצם זה שזה תחרות, מעצם זה שזה תוכנית טלוויזיה, שבסופו של דבר תיגמר. אני כרגע פשוט נהנה, ואני מאחל תכלס, מאחל לכולם פה הכי בהצלחה. ולא משנה מה יהיה בשלב הבא, מי יהיה בשלב הבא, כולם פה... אש. תותחים אחד. באמת כולכם אש. אז אתם שניכם משוחררים, ואני רוצה לסיים את השידור הזה ושרוני תבוא כאן לשבת לידי, אז אתם יכולים ללכת. גם אתם יכולים ללכת. ורק רוני תישאר איתי. אחרונה חביבה. עשית רק טוב, מה זאת אומרת? זכית. רוני, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? אז לפני שאנחנו נסיים את השידור הזה, זה מפתיע אותך שזה כל כך צמוד בינתיים בינך ובין אופיר? לא, לא מפתיע אותי, לא ידעתי למה לצפות, אז איך זה יכול להפתיע אותי? לא, לא יודעת. אוקיי, ואת הולכת לעבוד בזה השבוע? זאת אומרת, להתקשר לחברים, להקים איזה חמל, לדאוג שאנשים יצביעו? אני אצא לנשק תינוקות, נראה לי. מצוין. כן. מצוין, חירה נהדרת. לא, כי תראי, אמרו לך היום בתוכנית, נראה לי שיובל אמר לך את זה, שאולי כדאי שתתחילי לצאת, כאילו לצאת קצת מעצמך, מהקונחייה, את מבינה על מה הוא דיבר? כן, אבל אני אוהבת לעשות דברים בקצב שלי. אוקיי, אז חבוב, היא אוהבת לעשות דברים בקצב שלה. אז שיהיה לך בהצלחה ואחלה שבוע ותחזיקי מעמד. תודה רבה, תודה רבה. השידור הזה הועבר לכם באמצעות טכנולוגיית הפרי וואי-פיי של בזק, אינטרנט אלחוטי מחוץ לבית, ואנחנו נתראה גם בשבוע הבא עם התוצאות. ביי, אחלה שבוע. כל טוב. שלום. מע סלאם.